סליחה רגע, אחי. סלח לי. תגיד לי גבר, למה בנו? מה, יש לך בכלל יום הולדת? לא, למגה באינטרנט יש יום הולדת. וואלה. וואלה. תזמין גם אתה, תקבל גם אתה משלוח חינם. מה, היא מזמינה אצלכם הרבה? כן. מה היא אוכלת? חלאס, אחי. טוב, תשמע, שהיא פותחת רק תזוז טיפה, טוב אחי? חלאס, אחי, לא מתאים. חלאס. תזוז טיפה. מספיק. אלי השליח, מגה באינטרנט. יאללה, אחי, זוז. לא מתאים. יאללה, חלאס, זוז. תגיד לי, מה, אתה נורמלי? אתה נורמלי? עד לפה אתה מגיע? אין לך שום תחושה? תעיף פה מהחיים! טוב. אני זז. אני אומרת, אני לא צריכה עכשיו. יש לי כבר ילדות בבית, אתה מבין את זה? כן.